אני לפעמים עושה חופות לתלמידים בישיבה שלי, אז יש וורט לפני זה, מי שלא יודע מה זה וורט, וורט זה כמו וורד באנגלית, וורט ביידיש זה מילה, נתנו מילה שהזוג מתחתן, מי זה ההורים? אני מפגש עם ההורים, ההורים של זה וההורים של זה, ובחורים בעלי תשובה אצלי, אז ההורים חילונים. תמיד, תמיד, אני לא זוכר כמעט פעם אחת שזה לא היה, האבא של החתן או אבא של הכהנה. תגיד לי כבוד הרב, אתה לא חושב שזה מסוכן? מסוכן. אולי הביאו דינמית, מה קרה פה? אמר לו, אדוני, מה מסוכן? מה, שמו פה משהו על השולחן שמישהו יכול להיפצע? אמר לי, אתה חושב שזה מסוכן? לא, אני מדבר ברצינות. אמרתי, גם אני רציני, על מה מסוכן? אתה לא חושב שמכירים מדי קצת זמן בשביל להתחתן? אתם יודעים, אצל הדתיים, רבותיי, זה פגישה ראשונה, פגישה שנייה, פגישה שלישית. שלישית זה כבר החלטה. וורט. בקיצור, הם מכירים איזה חודשיים וחצי, יש כאלה אחרי חודשיים כבר נשואים. הוא הכיר אותה לפני חודשיים, ואחרי חודשיים אשתו. אתה לא חושב שזה מסוכן? אמרתי לו, למה? הוא לא מכיר אותה. אמרתי לו, תגיד לי, כמה זמן אתה ממליץ? אמרתי, שנתיים, שלוש. אמרתי לו, ואחרי שנתיים, שלוש, הוא כן יכיר אותה? כן. אמרתי לו, כמה זמן אתה נשוי? 15 שנה, אתה מכיר את אשתך, אני מבטיח שאתה לא מכיר אותה אפילו חצי עוד. מה אתה מבלבל את המוח? ואני אגיד לך יותר מזה. לפי שיטתך, כל החרדים היו צריכים להיות בתור לגירושין. מי עומד שם בתור? לך תסתכל, תגיד לי. אלה עם הג'ל בסערות, ועם העגילים, ועם אבו עגלה, או אלה הדוסים האלה. תגיד לי, מי עומד שם בתור? אתה היום ברבנויות, אם מישהו בא לגרש, אומרים לו, אדוני, יש לך תור, אולי עוד 4.5 חודשים. הכל תפוס. כאילו מחכים שם גלידה בחצר. תגיד, אנשים משוגעים. אנשים רואים סדרות. אחד אמרתי לו, למה אתה לא בא לשיעורים ביום חמישי? איפה נעלמת? אני לא יכול. אמרתי לו, למה? אמר לי, אשתי לא יכולה שאני אבוא. אמרתי לו, למה? אמר לי, היא רואה טלנבלה. אמרתי לו, נבלה? מה זה? אומר לי, זה סדרה בספרדית. אמרתי לו, מה זה אומר? מה רואים שם? מה זה? זה מחנך? מראים שם, זה בוגד בזה, וזה בוגד בזה, וזה בוגד בזה, ובגד בוגדים בגדו. אשמנו, בגדנו. אמרתי לו, תגיד לי, ובשביל זה אתה לא בא לשיעור תורה, בשביל לזכות את אשתך, כאילו, שתזכה לבגוד בסייעתא דשמיא בגלה ובזמן קריב? מה, אתה סתום? אבל אתם קולטים באיזה עולם מפגר אנחנו חיים? מה האישה שרואה דברים כאלה יכולה לחשוב בראש שלה? מה? מותרים לכם שרואים לכם. יאללה, גם אני, מה אי אפשר לחגוג? כל החיים עם המדרוב הזה. תראה איזה קרס נהיה לו. תראה את הסערות שלו, הוא נראה כמו, יש לו סוודר. תראה איך הוא נראה. זה כבר לא אותו אחד, הוא היה חתיך שהתחתן על חתיך, זה בטיח כבר. תראה אותי. רבותיי, זה עולם של חורבן. אנשים לא מבינים כלום. דעת בעלי בתים, הפך דעת תורה. תדעו לכם, כל מה שתורה אנשים ברחוב חושבים, זה בדיוק הפוך מהאמת. איך אמר פעם אחד בגדולי האדמו"רים? הרב, אני רוצה דעת תורה. אמר לו, לך תשאל בן אדם חילוני, מה שיגיד לך תעשה הפוך זה דעת תורה. אתה רוצה דעת תורה? תשאל אותו, מה הוא יגיד לך תעשה הפוך, תצליח. ככה חז"ל אומרים. דעת בעלי בתים, הפך דעת תורה. תשאל אותו, יגיד לך תעשה הפוך, תצליח. בטוח. אין מצב שאתה לא מצליח. אנשים חושבים ברוורס.